כשסבתא שלי הייתה קוראת ספר, היא הייתה מתחילה מהסוף. גם אני מעדיף להתחיל מהסוף. יש בזה משהו מרגיע. Und bei euch, Sonitschka? Sonja, אצלנו? אצלנו רק אני חזרתי. Und Karl? לא, אני לא חזרתי. לא. עכשיו גבירותיי ורבותיי, אחרי שאתם כבר מכירים את הסוף, אפשר להתחיל כמו שצריך מתחילת הדברים. Director, Schwenk. Ah, Schwenk? This is a real story. I don't know. Somebody must have told Schwenk that this girl, this Manka, this is my name, Manka is singing all the time. And Schwenk sent somebody to stop me outside and told me that there and there and there in this room, Schwenk is waiting for me. I came up and he didn't talk to me, he didn't get up and nothing. So I stayed near to the door and... אני באתי לכאן כי אמרו לי שאודישות נמשכות עד מאוחר בלילה. אנחנו כבר סיימנו את המבחנים. בכל מקרה, את לא יכולה פשוט להתפרץ. פעם הבאה. And he told me, come to the piano and I will play a melody. I will play it twice. After twice, I will give you a chance. I was very nervous, very, because to be with Schwenk in the same room was already a historical, you know, achievement. So I went out and I came in and he sat at the piano, he played some melody twice and said, okay, it's your time. So I sang it completely. Time, but the show at the end wasn't played. אני הייתי שם. בתחושה שלי אני הייתי שם. בתת מודע שלי, בזיכרונות שלי, בחלומות שלי, אני שם. פה בגרמניה, מה את מרגישה? אני מתגעגעת לאירופה. אני מרגישה שאני, זה הבית שלי, שהייתי צריכה לחיות כאן. גרמניה? כן. אני אוהבת את התרבות הזאת, את האנשים, את
הווליום, את הצבעים. אני מאוד אוהבת את הריח של האוויר. כשאני רואה את כל היופי הזה, אז אני מחפשת את הדם מתחת למרצפות. איפה זה נמצא? הדם של מי? הדם של ה... כן, מה? של המשפחה שלי. The names of those who have lived in the street and they were deported. But what? First one is deported, yes. Transport too, and a murder is killed in Riga. Killed in Auschwitz. Prague, 1938. לכיבוש אירופה. Said fine, but sad. Meshivon shel amazon mitzvah merged. Hello, this is Claudia. This is Claudia. Hello, this is Claudia. This is Claudia. Sonia. Gail. Robin. What's the guy who brought the bull kacha? Sonia. Sonia. Du hast ja den Schleich ganz schmutzig gemacht. Hast du wieder draußen mit Henry gespielt? Wann wirst du endlich erwachsen? Wenn du gerade in den Korinthus in die Zerfalle kommst. Und wenn du Hausaufgaben hast, musst du sie auch machen. Ich meine, ich habe schon ein Bein. Wenn ihr lacht, ihr seid Sachkanit. Sachkanit? Wie ist schon ein Käse, du schlirrt der Parzuf schon lach? Immer kvar kvar ihr Dietz jetzt, gar ein Schwenk.
מי זה בכלל? זה אני. קארל שוונק, הבמאי החדש והציר של הקברט. ואומרים עליי שאני... אחת ההבטחות הגדולות של צ'כיה. סוני אוהבת בשוונק. שתוק, מצפן! יצרי, פצח פואט אוף יביי. גיאוק? אמא, איך שוונק יהיה באודיציה? Jetzt reicht's mit diesen Träumereien. Vergiss die Sprechprobe. Du bist doch noch ein Kind. Ich kalt hat doch mit Begabung nichts zu tun. Als ich sich hat gar nicht mehr da, weg gar nicht. Ich bin nicht nett. Aber lieber, Gamanilo nicht mehr da. Warum bist du eigentlich nicht in deinem Zimmer und machst deine Hausaufgaben? Weil ich so nett hier bin, du dann mich immer mit Olam. Wo ist Sonnetschka? Nie ist Olam. Robert, bringst du mich nun hin oder nicht? Kabarett Chadash. Me'et Karl Schwenk. Bechuba של Sonja Spielmann. Claudia, you have to be here, yes? It's all right. You choose the best fruit, Ken, and ask him. This is, yes, this is what I want. Very good. You take it, you smell it. Oh, you tell him, yes, this is wonderful, to the person, to the sales person. Thank you, and you put him in the basket. Throw it. Shh. Okay, and say thank you. Thank you very much. To the, and go. Disappeared somehow. Chief cook stopped me. And the chief cook was a king in the kitchen, of course. He waited for me like this, for me like this in the door of the kitchen and told me and said, Sima pachzeben et ma shezerakt. Ma kara al yudim lo na'e lachol tepuch adem rakuf? Chazir. Ani zrok otach lerechov. What did he? Regachad, he said something. He said something very, very important. Aha. Daktis išla zpívat. Aha. Ah, to je něco jiného. Tak podívej. Look. Od dneška buď kuchyň, anebo zpívat. A já... I was standing like this.
And I said, completely sure that he didn't know that I tremble, I said, the kitchen, of course. Kuchen. If I couldn't afford not to be in the kitchen. שנתיים אחר כך, כשהם עלו לסוניה 16 שנים, החליטה אנה שהבת שלה גדולה מספיק כדי להיבחן אצלי. אלא שבדיוק אז, במרץ 1939, כבשו הגרמנים את צ'כיה. שום אודיציה לא התקיימה. את אנה ואותי זרקו מהתיאטרון, מר שפילמן הפסיק להופיע, אסור להיכנס למקומות ציבוריים, אסור לעבוד, אסור להחזיק כלי נגינה. בדצמבר 1941 התחילו הטרנספורטים של היהודים לגטו טרזי. כל יהודי הורשה להכניס לגטו ציוד במשקל שלא עולה על 50 קילוגרם. שהיא קיבלה מסבתא שלה, היא התחתנה לפני שבועיים. Es sind Leuchter. Nicht weiter. ספרים. אתה באמת חושב שיהיה לך זמן לקרוא שם ספרים? הפרטיטורה של האופרה חליל הקסם, וכל כתבי שייקספיר. אני אוריד מהם את הכריכה. ככה הם ישקלו בחיות. קילומטר רבוע אחד. איך נשאר את זה כולנו? אין מקום. שישים אלף נפשות בקילומטר רבוע אחד. איך ניכנס שם כולנו? איך ניכנס שם כולנו? שישים אלף נפשות בקילומטר רבוע אחד. איך ניכנס שם כולנו? איך ניכנס שם כולנו? מה התכוונו הנאצים לעשות בנו? ומדוע ריכזו אותנו כאן? את זה כמובן שלא יכולנו לדעת. אבל עם הזמן, הם ריכזו בגטו את טובי האומנים היהודים מצ'כיה, אוסטריה וגרמניה. המלחינים